אברהם אבינו היה עוסק בקירוב רחוקים. הוא היה עוסק הרבה מאוד בקירוב רחוקים. אבי אבויס, קירוב רחוקים, אברהם אבינו, היה עוסק בקירוב רחוקים. רב שם שפולש מדבר, ומוצל שם 50 צדיקים בתוך, בסך העיר. אז הוא מדבר, מה זאת אומרת בתוך העיר? זאת אומרת, הוא צדיק שמתעניין במצב של האנשים האחרים. כדאי לראות מה שהוא כותב שם. דברים נפלאים מאוד. בן אדם כזה יכול להציל את כולם. יש לו לב, הוא דומה לאברהם אבינו. אבל יש צדיק שלא אכפת לו. לא אכפת לו מה עם היהודים האחרים. כן, אבל הם לא בסדר, מה אתה רוצה? הם אכל לי שבת, הם לא חרדים, הם כלום. אבל זה לא בסדר. הרב שם שפולר שומע אנשים כאלו, הצדיק שלו בתוך העיר, הוא לא חושב כלל וכלל על אחרים, רק על עצמו, והוא מקיים התורה מאלף עד תף. כך הוא אומר, בן אדם כזה שרואה עונשים אצל יהודים שלא בסדר, הוא כמעט שמח בזה, השם ירחם. כשהוא מביא גמרא בשבת, מסכת שבת שאומר, שאנשים כאלו, אז גאה השם, כשיש צרות בעולם, השם מביא צרות עליהם קודם. כמה נחוץ להיות יהודי שחושב על אחרים. מאוד נחוץ בזה. בן אדם לא חושב שכדאי לצאת בשביל הרבים, על כפרם לא יהיה בן אדם שעדיש המצב יהודי מאחרים. לכל הפחות לחשוב עליהם. להצטער עליהם. זה טוב בשבילך שאתה נעשה איש הכלל, איש סייעתא דשמיא אחרת, בן אדם חושב על אחרים יותר ויותר ויותר. כתוב, המחס אני מאברהם מה שאני עושה. הבורא עולם, מה הוא חייב לאברהם אבינו? להגיד לו שהוא יחריב את סדום? הבורא עולם, מי אברהם אבינו? הוא נברא. אבל הוא לא סתם נברא, הוא צלם אלוקים. הוא בן אדם, הוא לא סתם. בתעשורי מעט מאלוקים כתוב בתהילים. זה לא סתם, וגם אברהם אבינו עוסק ברבים כל החיים שלו. אז הבורא עולם מחשיב אותו עד מאוד. ואברהם אבינו, מה הוא עושה? הוא עוסק בוויכוח עם הבורא עולם. לא רעולם. לא רבי יויין. עוסק בוויכוח. אומרים, האדמה מקפיצ'ין יצירה בברמן, הוא היה עושה דברים כאילו. וכל אדם יכול לעשות את זה מבורי עולם, לעסוק בביקוח. ויש הרבה ישועות על ידי זה. לעסוק בביקוח, בורי עולם, מה אתה עושה פה? אני עשיתי זה הרבה פעם, זה עובד. פעם התפללתי בשביל בן אדם שאני חייב לו. והיה מיד שמעתי בורא עולם, הוא עשה לי כל כך טובות, תציל את החיים שלו, ומיד נתרפא. כי שיש לך תאינה טובה, הבורא עולם שומע, הוא ייתן ישועה גדולה. אני, יש לי סיפור נפלא מאוד. הרבה חסידים מצלצלים אותי מכל מיני סוגים.
פעולה ממש, אין חסידות בעולם כמעט, שאני לא שומע מהם, מהגדולים, בדרך כלל, הרבה מאוד. תמיד אני, הם מצלצלים אותי בשביל בעיות שלהם, הלדווקים גם כן, הכל, כל מיני סוגים. אבל יש חסידות אחת, שהרגשתי שהם מזלזלים אותי. כי פעם אחת פגשתי איתם, ראיתי קצת צחוק אצלם, גמרנו. טוב, והיום צלצל אותי אברך אחד עם בעיה מאוד רצינית. יש לו כמה ילדים בבית שלו, כולם מסכנים גדולים. בעיות עד לשמיים, עם כל הבית שלו. והוא מסכן גדול, הוא סובל הרבה בגלל המצב שלו. אז אמרתי, אני הבטחתי אותו ישועה מלאה, ואני אחר כך, אני חוזר אל בורא עולם, דבר עמו. אמרתי לבורא עולם, בורא עולם, הקטע הזה, הם לא מכבדים אותי. אני מבקש מהבורא עולם שהוא יעשה לי טובה, הכבוד שלי, להגן על הכבוד שלי, להראות אותם מי אני, אני לא סתם. מיד אחר כך קרה ישועה גדולה עד אין שיר. איך זה קרה? כי אני דברתי דברים שעל ליבי, ובפרט על כבוד. זה פעם אחרת, הייתי מתפלל בשביל איזה אברך, ולא קרה כלום. עד שאני אמרתי לבורא עולם, בורא עולם, אני הבטחתי אותו. וזה הכבוד שלי. הוא אומר שאני לא, אני לא בסדר, לא, הברכות שלי זה כלום. אז זה כואב לי, זה ביזיון בשבילי. מיד שאמרתי זה, פתאום נהפך המצב. הכבוד של אדם, אני כדאי, בדרך תפילה. כל פעם שאתה מתפלל בורא עולם, זה לא עובד. כלומר, הכבוד שלי. וזו תפילה מאוד חזקה, כי הבורא עולם יודע שהכבוד של אדם, זה ממש החיים שלו. וכל אדם רוצה כבוד, לא רואה בזיון. תפלל ככה ותראה ניסים ונפלאות. אם תהיה תמים, אם אתה כל כך חכם, נו, החכמים לאו דווקא מצליחים. אצלי החכמה הכי גדולה, אמון הביטחון, יש חזל. למה נתן הבורא עולם חוכמה בינה דעת והשכל ליהודים? כדי שישתמשו בזה במידת הביטחון. להיות תמים זה החכמה הכי גדולה, אומר הקוצקי, אומר הסבא מן הבעלים. רבותיי, לא להתפעל משום דבר. לא להתפעל. יש לי שתי רבנים שלי, הרב אויזר שוואט זצ"ל, רב חיים לנגלבן זצ"ל. אחד דבר דקאי מרב גשל ליבה מצרפת, רב אויזר חיים לנגלבן היה פה בניו יורק. שניהם אמרו לי שיש כוח גדול בעד הרבה. כשאדם, בן אדם רואה דברים, המצב ממש ירוד מאוד, הוא אומר, אדרב, זה דווקא טוב. אבן מה עשו הבנים? הייתה לו ראש פינה. ההבחי עצור, הגמויים, חלום של מים המויים, היפוך. צי ההיפוך, אם בן אדם מאמין בזה, זה פועל נפלאות. אני ראיתי זה הרבה פעם בחיים שלי. שמעתי להיפוך, אדרבה, אדרבה, אדרבה.
זה עובד נפלאות. עד רבה, תאמר את זה, תעבוד על זה. רבותיי, תראה את אברהם אבינו. אברהם אבינו, איזה ענק. אברהם אבינו, הרב אביגדור מילא אמר, זצ"ל, לא היה שום בן אדם בעולם כמו אברהם אבינו. הוא מצא את בורא העולם. לא היה דומה לו. ונבד היה מיוחד אברהם אבינו, כי כל העולם עבר אחד, עבר השני. הוא היה מצפצף על כולם, שובר את כל הפסילים, שנגד אברהם העברי, כל העולם עבר אחד ועבר השני. לא היה דוגמתו בעולם, אברהם אבינו. אברהם אבינו. זה שמעתי בנבדק ובסלבודקי, החסד שלו, אברהם אבינו, אברהם אבינו, אברהם אבינו. מיוחד, מיוחד. ומה חז"ל? יש חז"ל אחד, חי ואדם לא אם אמרתה יגיע מייסה, מייסה אברהם מזוויאקי. כולם צריכים ללך להיות כמותם. אבל יש חז"ל שאומר, מיוחד על אברהם אבינו. שחז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא מכה כף על כף, הוא אומר, הלוואי יהיה מלא כל העולם עם אנשים כמו אברהם אבינו, הוא מיוחד. צריכים ללכת בדרכיו, תראו אותו. רבותיי, איך הבורא העולם אומר, לך לך? ומיד והירב לארץ. הביטחון לא הולך, ואחר כך, בעיה עם אשתו, השם ירחם במצרים, הייתה גניבת נפש, אשתו היקרה, פרעה גונב אותה, נורא ביום, זה אחרי שהוא עשה מה שהבורא העולם אומר לו, אבל בתוכו לא מצליח. אברהם רואה שמאמינים, לא, דווקא לא מצליח. ועוד הפעם, מיד אחרי הקידה, הוא עשה מעשה נפלא מאוד, הקידה יצחק. מיד אחר כך נפטרה שרה אימנו. נורא ביום. וגם כתוב בספרים הקדושים, שאפרון, זה היה אברהם אבינו, היה... הבורא העולם אמר לו, ארץ זה שלך, והוא צריך 400 שקל כסף ליתן להם, וכל מיני בעיות שם לקבורה לאשתו שרה. הכל כנגד מה שהיה בטוח בזה, היה בתוכן שלא עובד. וגם 100 שנה אין שום ילד, אין שום בן, הכל הולכים ב... ברחובות, עם הילדים הקטנים, הכל עושים חתונות, עם בניהם, והוא, אף ילד אחר אין לו. ואשתו הכרה, נורא ביום, הצער הזה. הלימוד של אברהם אבינו, סבלנות, כל יהודי צריך סבלנות. וזה הלימוד. וכל יהודי שמגיש שהביטחון שלו לא עובד, אולי הוא גלגול אברהם אבינו. הביטחון שלו עובד, לא עובד. ומי שמגיש שהבית שלו לא בסדר, והכל כולם כנגדו, והוא המסכן של כל המשפחה, אולי אתה גלגול של דוד המלך? תראה את המצב שלו, הפסיכולוגים היו לוקחים אותו, וואו וואו, מה עושים, איך סובלים פה, נו. אברהם אבינו, היה לו סבלנות, הלימוד החזק מכל פשט אברהם אבינו, סבלונוס. רבותיי, בסוף, סוף הכובד לא בואי. אני מכיר מישהו. שכל השנים שלו היה עובד על עצמו, בלי שום הצלחה, לא בתורה, לא בשום דבר. רב חסקל לוינשטיין, זצ"ל מביא חז"ל, זה הולך השכם ולא נגע לו, יפתע בשם השם, ישון בליקה, אומר רב חסקל.
אין לו שום הצלחה, לא בתורה, ולא בתפילה. והוא ממשיך, ועדיין בוטח, זה נקרא יראי השם. אין לו הצלחה בשום דבר. והוא ממשיך, זה נקרא יראי השם. חזקאל לוינשטיין. שמעתי ברבי קרויזר, רב חזקאל היה דין, הוא לא היה רחמים. הוא היה דין, אבל אף על פי כן. הוא מביא חזל כזה. אני מעבר, מכיר באמת מישהו, שכל החיים שלו ממשיך לעבוד על עצמו בלי הצלחה. ובסוף הוא נעשה ישועות גדולות. אני מכיר הרבה אנשים כאלו. אני הכרתי ראש ישיבה שהיה עמל הרבה מאוד בתפילה. אני זוכר איך הוא היה עמל בתפילה. ממש כמעט משתחווה בשעת 18. והראש למטה, כל הגוף היה למטה, הוא היה עמל בתפילה, היה ראש ישיבה, הוא עמל כל כך שנים, עם הישיבה שלו, בלי הצלחה, עם בחורים, וגם הרמה שלהם לא היה כמו, כמו שהוא רצה. שנים, שנים הוא עמל, הוא עמל, ובסוף, בסוף ימיו, פתאום, מצב אחרת לגמרי. אני מכיר, ואחרי שנפטר, הישיבה שלו מהכי טובות בעולם. וזה הרבה הרבה כזה. אדם סויף הכובד לא בוי. אדם לא עמל יולד. היקה המילות, הבורי עולם, יש לו הרבה נחת ממי שלא מייאש, כמו אברהם אבינו. אין יוש! מה שאין מייאשן, זה סגולה נפלאה לכל מיני ישועות. תמשיך להתפלל, אפילו אתה רואה שאין כלום. תמשיך לעבוד על עצמך. ובסוף, בשם בינך אברהם בכל, הוא באמת נסקיים את הכל. פעמים בעולם הזה, פעולים צריכים לחכות בשביל עולם הבא. כתוב בספר מקדש שמי, מי ש... לא מצליח פה, הוא יצליח שם. נו. אבל בעזרת השם פה גם כן. לא, אין יוש, שום אופן. לא לייאש. תראו איך אברהם אבינו מתפלל בשביל סדום. כמה פעמים, עוד הפעם, אולי זה, ובסוף, הבורא עולם אמר לו, לא, אפילו 10 אנשים לא נמצא שם. כתוב אחר כך, הבורא עולם הלך ממנו, ואחר כך הוא הלך למקומו. הוא לא הלך מיד. קודם הבורא עולם הלך, אבל הוא לא, הוא עמד עד הסוף. אין יוש, זה אברהם אבינו. אין יוש! אפילו אחרי שהבורא עולם כבר אמר לו, גמלנו עם סדום. הוא עדיין עומד שם. וקודם הלך הבורא עולם, אחר כך הלך אברהם אבינו. כי אין יוש. ואין יוש בשום אופן, לא יוש. בשום אופן. השכר השם מיישן רבותיי, אולי תעשו בשבילי טובה גדולה. אשתו של יהודי נחמד מאוד, השם שלו, רפול מות חשבול בן מרים. הוא צריך רפואה שלמה, מצב לא כל כך. ואשתו מצלצלת אותי, מה לעשות פה? אני אמרתי, הזכות שהיא מייאשין, זה זכות שווה כל החיים שלך. לא לייאש. כמו כן, אין לייאש מהגאולה שלמה. לא לייאש ולא לייאש. נוי רב היום. אין יוש. לא לתייאש, בן אדם, כל החיים שלו הוא עוסק בעבירות השם ירחם. אין יוש! בסוף פתאום נהפך המצב. היה בן אדם, לא היה מצליח בלימודיו.
כל החיים פתאום בסוף שנה, רב אביגדור מילר מביא סיפור על מישהו, בסוף פתאום נפתח אדם אחר, ועיקר הסוף, ועצם מה שהם מייאשים זה שווה המון גדול. מי עשה זה? האם של מלכות, מי זה? מרים. שמשה רבנו כבר בנילוס, והיא לא את יאישה, זה משיין של ישראל, והיא זכתה על המלכות מרים. היא זכתה לדוד המלך, חזקי המלך אמר לו, הנביא אמר לו, אם חמד, אתה תמות מהחולי הזה, שלא עסקתם בפרי ורבו. אז חזקי הנביא אמר לו, חזקי המלך אמר לישי הנביא, קלי נבוסך ובצי, כך קיבלתי מאבי אבא, אפילו חרב חד ומונחת על צווארי של אדם, היסייה איש עצמו מן הרחמים. הזכות הגדול לא לייאש, לא לייאש. זה זכות על השמיים. וחזקי המלך לא התייאש, הוא חי עוד 15 שנה. היה רפואה. והוא קיבל את זה מדוד, הסבא שלו. דוד היה לו חרב חד על הסבא שלו, ולא התייאש. וממי זה? ממרים. מרים, אם של מלכות, לא התייאש על משה רבנו. לא יש, לא יש. הזכות שהם יישים, אני כמה פעמים בחיים שלי עמדתי, כשהיה מצב של יש, אמרתי, עד הרבה, צי היפך וככה נעשה. היה פעם משפט, משפט חזק עם המשפחה, היה דברים לא פשוט, ולא היה שום סיכויים, זה היה עבוד. ואמרתי, להיפך, ונעשה להיפך. בן אדם צריכים העיקר עבודה, הגריז, ובלבלה הרב מבליס וגם הסבא מן הבד, שניהם אומרים אותו דבר, העיקר בביטחון, עצם המילות על ביטחון, זה העיקר, זה השמחה שאין כמו אותו, לעמוד כל החיים לשמוח לעבוד על ביטחון. רבותיי, אני אגיד לכם סיפור שקרה ממש עכשיו. היה אברי חשוב, היה עושים כלי קדש ברמה גבוהה, היה מגיד שיר איזה מקום, ופתאום אמרו לו, לא, אתה לא תעבוד בשבילנו. אמרתי לו עצות וקיבל אותה, והיה ישועה. אמרתי לו, מיד תקבל. תקבל שטלר חדש, מיד, פנסה חדש, אבל תקבל את המצב. פעמים צריך לומר אין יוש, פעמים צריך לומר לקבל. קבל חשוב עד אישיר גם כן. הוא קיבל כל היום, הוא היה אומר, תודה רבה שאין לי פנסה. תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, כל היום. ומחרת בבוקר, אמרתי לו, לכתוב איך בעזרת השם נותנים לי פרנסה חדשה. הוא כתב כמה מילים, ופתאום דפקו על הדלת שלו, הוא נעשה משגיח במקום חשוב. יש הרבה כזה. אני עשיתי זה בעצמי פעם. היה לי בעיה גדולה, ואני כתבתי ציור חזק איך נהפך המצב. בעריכות. איך זה טוב, זה הכל בסדר,
מי שכועס עליי פתאום הוא שמח עם מי. כתבתי הרבה כזה. והכל התקיים. זה נקרא ביטחון. שאמר אדם עובד על עצמו, לא מתייאש. או מקבל דבר, זה גם כן חשוב עד מאוד. כמה לימוד, אברהם אבינו, לרומם כל אדם, השם שלו, אברהם, לא שנרואים עמוד, הוא מרים את עצמו, גם שרה, שניהם, התחלה של כל עבודת השם, הגאווה הטובה, רבני יונה בשער עבוד אומר, הפתח הראשון לעבודת השם, שיקיר אדם את עצמו, תכיר את עצמך, כמה טוב אתה, ומה אומר חובת הבבות, בתחילת שער הקנייה, קודם שאתה תחיל עם ענבה, אתה צריך להעריך את עצמך, זה קודם, אז מי הראשון של כל אבות העולם? אברהם, לא שנראה ממות, שרה, לא שנשררה, ומה אמר לו, אוי מלא הקודש ברוך הוא, ואגד לו שמך, וואה, זה הראשון בכל עבודת השם. קודם צריך להעריך את עצמו. ואחר כך תהיה ענב. ויש הרבה אנשים צריכים הרבה שנים לעשות דבר כזה. להעריך את עצמו לא קל. הבן אדם רוצה לדעת האמת, מה שבורא עולם רוצה ממנו, תעשה מה שקשה לך. זה קל לומר, אני כלום, אני כלום, אני לא ראוי, אני לא כלום, כולם עדיפים ממני. ככה אומרים, בדרך כלל, בני אדם, מדברים ככה, לאו דווקא שזה ראוי לדבר ככה. מה היית מדבר עם גאווה? היית עולה הרבה יותר, והיה הרבה יותר נחת רוח בורא עולם. אבל בתנאי שתיתן את ה... זה מהבורא עולם, מה שאני כל כך אדם חשוב, וואה. זה מהבורא עולם, וואה. יש סיפור שהיה ברית, ובברית האבא שכח את השם. מה השם? אוי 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 אוי, מה השם? שכחתי. ואף אדם לא זכר, מה השם של הילד? והסנדק, נו, והמויל, נו, אבא, מה איתך? אתה שכחת מהכל, מה פה? ביקור ישמע בישראל, נו, אוי, אני שכחתי. אז הרב עומד שם, הוא שאל את הרב של הבית כנסת, תגיד לי, מה, איזה שם אני אתן לו ילד שלי? אז הרב אמר לו, תן לו אברהם. שם יהיה אברהם. אז לא, ביקור ישמע בישראל, אברהם. ומיד אחר כך שמעו שהיה ממש בדיוק, זה היה השם, אוי, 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 כל סמכו, ברוך השם.